תודה, יוסף. אלדד בק, שליח ישראל היום לאירופה, ערב טוב לך. אז מצוין לכם. מה שלומך? האמת אני בחיפה, אז שלומי מצוין. אה, בחיפה, אני בן... אתה יודע, אני כבר הכנתי את הנאום, איפה אתה עכשיו, ואיך האווירה באיזו בירה אירופית כזו או אחרת, אתה בחיפה בכלל, חיפה שלנו. ברחתי, האווירה שם כל כך מדכאת, במיוחד עכשיו עם ההשתוללות של הקורונה, שבסופו של דבר הכי טוב זה להיות כאן. כן, מעניין. שמע, אלדד, יש לנו הרבה מה לדבר איתך, גם על ענייני אירופה, אבל בוא נתחיל אולי מציוץ שעשית הבוקר, נדמה לי, מקסום אתמול בערב, ואתה אומר כך, משטרת המחשבות, אני רגיל להיות מנודה בגלל מה שאני יהודי, ישראלי, גיי, אני לא רגיל להיות מנודה בגלל המחשבות והדעות שלי, משהו רע מאוד קורה בימים האלה בישראל, קוראים לזה פשיזם, ציוץ קצר, אומר הרבה, תסביר, אלדד בק. תראה, אני לא אחדש לכם בטוח שום דבר, אבל אני די בתחושה שיש לא מעט אנשים שלא מצליחים אולי להגדיר את המצב כפי שהוא באמת. הם מרגישים שמשהו לא בסדר והם לא מצליחים לומר את זה. והתחושה שלי, האישית שלי, אבל אני גם מהגבות שאני קיבלתי בשעות האחרונות, זה רחוק מלהיות תחושה אישית ויותר תחושה קולקטיבית, יש ציבור עצום בישראל שהפך להיות ציבור מודר. כן. ואנחנו מנודים ומוכרמים, והסיבה המאוד פשוטה שאנחנו חושבים דברים מאוד ספציפיים, אלא שבסיטואציה שנמצאה בישראל היום אסור לומר את הדברים האלה יותר. פשוט יש צנזורה די מוחלטת. מעבר לזה, אם אתה דובק בביטוי דעות שלך מאוד מאוד ספציפיות לגבי נושאים מסוימים, אתה מוכרן, מופעלים כלפיך סנקציות, וזאת סיטואציה שהיא פשוט בלתי אפשרית, בעיקר מאחר ומדובר בציבור מאוד מאוד גדול של אנשים שחושבים את הדברים הללו. זה לא שאתה לוקח איזה שוליים נידחים, קבוצה הזויה, ואומר, נו באמת, אלה לא צריך להתייחס אליהם ברצינות. אתה לוקח כאן קבוצה עצומה של אנשים, ואתה פשוט הופך אותה ללא לגיטימית. אני חייב להגיד, אבל אלדד, הדבר הזה הוא לא חדש, כן? בכל מה שקשור, נניח, לאקדמיה, אנשי ימין מאז ומעולם היו מושתקים ומודרים, וכל מי שנכנס לאקדמיה תוך יומיים, הוא כבר יודע את זה מראש, רוב האנשים, אבל תוך שנייה אתה מבין מה מותר לך להגיד ומה כדאי לך להגיד ומה לא, על אחת כמה וכמה, לא רק אם אתה סטודנט שרוצה לסיים את התואר, אלא אם אתה בכלל חולם על קריירה אקדמית. וכנ"ל במוסדות התרבות, ובקרנות הקולנוע, ובאולפנים, ואני חושב החידוש, אני אשמח שתתכת, אבל החידוש של דד הוא שפתאום חלקים מהימין הצטרפו לזה. והצטרפו לזה לא רק איזה נסיך או שניים פה, נסיך או שניים שם, כל פעם איזה דן מרידור חדש, איזה לימור לבנת גילתה את האור, זה פתאום איזה חלק, חתיכה משמעותית מהאלקטורט הימין, מהציבור, פתאום היא גילתה יותר נעים שם, והשמאל אומר להם, בואו, בואו, כאילו, אתם מצטרפים למועדון, עכשיו אתם יכולים, אתם כבר לא ברברים, אתם כבר לא פרימיטיביים, אתם כבר לא פשיסטים אלימים ומסוכנים וגזענים, עכשיו אתם גם כן יפים ומוארים ונאורים. עכשיו, ייתכן שזה גם הרבה יותר מורש היום, בגלל שאנחנו נמצאים במקום שבו אנחנו צריכים באמת להיאבק על עמדותיהם. דבר שהוא חיובי בפני עצמו, כי אני חושב שגם הימין במשך יותר מדי זמן קיבל יותר מדי דברים כמובנים מעליהם. אנחנו שכחנו להילחם, אנחנו בעיקר שכחנו על מה אנחנו נלחמים. אז יש דברים חיוביים בכל הסיטואציה הזאת. אבל עצם העובדה שעומד לך אדם שממלא את הפיר של שר חוץ ואמור להיות תוך כמה חודשים, שנה ומשהו, ראש ממשלה, ועושה דרך ההתבטאות שלו כלפי כל הציבור שאנחנו שייכים אליו. הופ, נפל. אבל מה? כן. אבל מה המזל? מה שהוא רוצה להגיד, אלדד, שהאלימות המילולית מהשמאל
היא כל כך מקובלת וכל כך לגיטימית ונתפסת מדינה. ואני אומר לך, ונדמה לי שאתה גם היית באזור כשנתניהו החליט שהוא הולך על תביעת דיבה. אני חושב שאתה ממש היית לידו בהקשר הזה. נתניהו נתן להוראה, תכין כתב תביעה מלא, לא יקראו לי בוגד, נקודה סוף. תחבר לנו את אלדד, אלדד תקשיב לזה, אחר כך בקיצור. ואני הכנתי את הדבר הזה, נתניהו גם הודיע שהוא הולך להגיש תביעה על הכינוי שהדביקו לו בוגד, שכבר כמובן תיבת התעודה יודעת להכפיל את זה בעשרות אלפים וכו' וכו'. ואותם אנשים באים היום, או באים בטקס של רבין, או באים לפני כן, ואומרים, פה יש קריאות בוגד! ואי אפשר לסבול אותם, זה מחזיר את 95 וכו'. ואתה אומר, מה? איך יכול להיות? כלומר, אל תהיו כל... אל ת... איך... מאיפה בא הדו פרצופי? איך אתם מרשים לעצמכם? אבל הדבר המדהים הוא שזה עובד, דבורין. זה הדבר המדהים. השמאל מרשה לעצמו לעשות את זה, זה עובד, כי זה הם עובד. הם שולטים במיקרופון. אם אלדד בק אתה איתנו, ואני רוצה להתחבר למה שאתה אומר, הילדים שלי שאלו אותי, תגיד, אבא, למה אתה לא מופיע יותר? 12, 13, לא יודע מה, כאילו תקשורת ממוסד נקרא לזה. אמרתי להם, זהו, לא מזמינים, אנחנו במדבר, במדבר הפוליטי. אני, יש... אצלי, דבורין, אצלי אני חייב להגיד זה אחרת. אני פשוט לא הולך. החלטתי טוב, שנמאס לי לשבת שם, להילחם בארבעה אנשים שישתיקו אותי ולא ייתנו לי לסיים משפט, להרוס לעצמי את השבת בשביל לריב על הזכות שלי לסיים משפט. הגיע הזמן שאנחנו נפסיק לחזק אותם, והגיע הזמן גם שהצופים הימנים יפסיקו לחזק אותם ולצפות בזה. אנחנו עד שלא נבנה לעצמנו את הבמות שלנו ואת האלטרנטיבה שלנו בעוצמה מספקת, נגזר עלינו לפעול בתנאי נחיתות שאין סיכוי לנצח. אז מה אתה אומר אלדד? אומר ארז תדמור. כאן אני מסכים, אני כן. מסכים לחלוטין עם ארז. אני חושב גם שאנחנו צריכים לבנות פלטפורמות מקצועיות שיתנו פייטר רציני לכל אותם ערוצי תעמולה, לא בצורה תעמולתית, אלא בצורה עניינית. אבל אני פחות, הנושא של התקשורת פחות מפריע לי, כי אנחנו, לזה אנחנו כבר באמת רגילים. עצם העובדה שיושבים היום בצמרת המדינה, אנשים שבאופן שיטתי משתיקים כל בן אדם שחושב אחרת, משתיקים בצורה מוחלטת, בצורה, אני אומר את זה חד וחלק שוב, אנחנו עוברים היום פשיזם שלטוני. וואו. וזה דבר שלא היה עד כה בארץ. ועצם העובדה שמנסים למצוא לזה כל מיני צדקים והסדרים ואני לא יודע מה עוד, הופך את התופעה הזאת למאוד מאוד חמורה. יושבים בצמרת המדינה אנשים שפשוט משתיקים כל אדם שחושב בצורה אחרת. אין יותר דיון ענייני, אין יותר דיון תוכני, אני לא מדבר על דיון אידיאולוגי, אנחנו חווים פשיזם מוחלט. מדהים. באמת, כן, אני חושב, אני רוצה להדגיש, אני לא חושב שזה חדש. אני פשוט חושב שאם עד היום ראינו את הדברים האלה קורים במוקדי הכוח, במערכת המשפט, בתקשורת, באקדמיה, בתרבות, בפקידות הגבוהה, עכשיו מצטרפת לזה ממשלה שמזמנת את הסיפור הזה תוך שימוש בחוליות בחלקים מהימין. אבל זה לא חדש, זה פשוט הגיע לאיזשהו שיא וגם עזות המצח. ברגע שהם מרגישים, רגע, פירקנו את הימין, שברנו חתיכות מהימין והעברנו אותן לצד שלנו עם קבלני הביצוע שלנו, אז עזות המצח, אתה יודע, כל המסכות שהיו עד היום הוסרו, אבל את התיקים תפרו כבר לפני 4-5 שנים. והרדיפה המשפטית נגד פוליטיקאים מהימין בוצעה כבר עשורים, והאפליה באקדמיה קיימת משחר היווסתה. לא בהיקף הזה, ארז תדמור, לא בהיקף הזה. אני חושב שהיום כבר אין מסכות. נשף המסכות הוסר, זה חידוש אחד, והחידוש השני הוא שחלקים מהימין התגייסו. תראו מה יועז הנדל, אלדד, אתה הרבה שנים מסתובב בשכונה, תראה מה יועז הנדל מתכנן לנו ברשתות, שזה המקום האחרון אולי שעוד חופש הביטוי, אתה יודע, איכשהו מתקיים. יש לך גם את הרשות הביצועית שנמצאת היום בידי המשתיקי המחשבות המקצועיים, יש לך גם את הרשות הפרלמנטרית, ששם אתם רואים באופן כמעט כל יום איך המשתיקים, זה דברים שלא היו קיימים לפניכם. בוועדות, כן, מה שקורה בוועדות ובנאומים, כן. כן, איזה חוצפה, גם בכמות האנשים. פשוט לא יאומן. טוב, חברים, אלדד בק, ישראל היום, יש לי עוד מיליון דברים לדבר איתך עליהם על אירופה, אבל אנחנו נעשה את זה בדיוק בפעם אחרת. שתהיה באירופה, בדיוק, או בספרד. תודה רבה לך, אלדד בק. תודה, אלדד. חברים, פרסומות.